גם מגיעים למקום הנחמד הזה. עוברים על כל השיחים והסבך של הג'ונגל. הג'ונגל. והנה, ייי, הגענו למקום שאני לא יודע איך להסביר אותו. קיצור, אני מאוד מאוד מקווה שנהנתם מהסרטון הזה. אני אשמח מאוד אם תיתנו לייק וסאב, זה מאוד מאוד עוזר לערוץ שלי להתפתח ולהתקדם. אני בזמן האחרון התחלתי לעלות טיפה יותר סרטונים, ואני מאוד מאוד רוצה שהערוץ הזה יתקדם ויצליח. אז מקווה מאוד שנהנתם, אנחנו נתראה בסרטון הבא. יאללה ביי.